מה אתה צריך? סולר במזומן 200. יש לך אש? מעשנת תחנת דלק? שעמם לי. נראה לי המכל מלא. $200. אולי אתה נשאר לקפה. אפשר לי להעביר את הזמן. לתאר. היא נכנסה אלינו לחנות יום אחד, לבושה סמלה של קיץ לבנה עם פרחים סגולים קטנים ועיניים כל כך ירוקות, או כחולות, עד שלא יכולתי שלא להסתכל. ראיתי אותה לוחשת משהו לאמא שלי באוזן. אמא נראתה קצת מופתעת וענתה לה שאנחנו לא מוכרים פה כאלה. ואלה אמרה תודה ושילמה על כמה ביצים וסוכר וקילו גזר. ומיד כשיצא חטפתי אני סתירה מצלצלת ישר על האוזן עד שבקושי הצלחתי לשמוע דרך כל הזמזומים את אמא שלי צועקת שכמה פעמים שאמרתי לך שלא לבעוט במבטים בלקוחות. אני יכולה להגיד שבגלל זה לא רק, אבל זה בטח היה חלק מזה. אוקיי. בכל מקרה, בזמן האחרון נדמה לי שמצאתי סוף סוף ליד חדש, שיכול להוביל לסגירת הקייס באמת. אני בתיק הזה אם אני ארצה ואם לא. אבל אתה חדש פה, וזה לא תיק רשמי, הוא לא באמת נפתח. אז אני לגמרי יבין אם לא תרצה לקחת חלק בזה. תצטרך את זה. זהו, אבל הקמתי את בית הבובות שלי. איפה אמא שלך? מביאה את אבא שלי, עוד רגע מגיע.